Shalom, Dov Weiner. Shalom. Bom dia. Bom dia, você fala português? Um pouquinho. אנחנו בעוד ראיון מכנס האינטרנט הישראלי, איגוד האינטרנט הישראלי 2009. יש לנו בן אדם יקר מאוניברסיטה העברית בירושלים, איש הספרייה הלאומית, פרויקט מינרווה. אתה כאן היום קצת לומד את ענייני הסמנטיק ווב, אני מבין, זה מתקשר לעבודת ארכיון נהדרת שאתם עושים. כן, בהחלט. הנושא של סמנטיק ווב הוא מרכזי כיום, ובאירופה יש דחיפה מאוד גדולה, ובהחלט אחד מהמיזמים שאנחנו מעורבים בו, שזה הספרייה הדיגיטלית אירופאית, היא כולה תהיה סמנטית. אפילו שינו את השם שלה, Web of Knowledge. זה בהחלט פרויקט מרכזי, ואני מאוד מקווה שישראל תשתלב יפה בה. היום אני מבין, מינרווה והספרייה הלאומית זה בעצם מינרווה זה שולחן של כל מוסדות התרבות עם בעלות אחריות סטטוטורית. זה כולל גנזך המדינה, מוזיאון ישראל, ספרייה הלאומית, במשרד התרבות, המחלקה למוזיאונים, המחלקה לספריות ציבוריות, גם כן גופים נוספים, הקשטום של משרד החוץ, וכל גוף שיש לו אחריות סטטוטורית בנושא של תרבות ומעוניין ביישומים של טכנולוגיות מתקדמות בתרבות, הוא שותף לשולחן של מינרווה. וזה בעצם סט גם של, אני הבנתי, סטנדרטים שמנסים להקים, כולל שיתוף פעולה בין אתרים אחרים על בסיס אותם סטנדרטים, אותם... בהחלט. פרויקט מינרווה כלל אירופאי? כן, מינרווה אירופאית. השולחן הזה זה הסניף, נגיד, או הנקודה המעגל הלאומית, הקשר הלאומי של ישראל, עם רשת של משרדי תרבות אירופאים. כל משרדי תרבות באיחוד האירופאי משתתפים במינרווה, ומינרווה הוקמה בברכת הנציבות האירופאית, ה-European Commission, מאז 2001. ב-2001 היה משהו שנקרא כנס לונד, איפה איתרו את הנקודות החולשה בתהליך של דיגיטציה של תרבות. עכשיו, אירופה החליטה להיות את חברת המידע המובילה בעולם, ואז היא משקיעה עשרות מיליוני אירו בתהליך הזה, אבל יותר חשוב, או באותה חשיבות של השקעת הכספית, זה השקעה של התשתית, של יצירת רשת של מקבלי החלטות, בעלי מקצוע, מומחים בתחומים השונים, שבהידברות מתמדת, שמתווה מדיניות, שמקבלת ביטוי במכרזים, בהוצאת פרויקטים שממומנים כדי לממש את המדיניות הזאת. ומינרווה זה חלק מהדיאלוג הזה. ישראל היא שותפה בדיאלוג הזה. ואני הבנתי שזה גם העניין של לשמר פיזית, גם לשמר דיגיטלית באיזה פורמטים לבחור, גם איך לשתף את המידע שאפשר יהיה לחפש, היסטורית בין אולי ההיסטוריה המתועדת של עמים שונים והצלבות של מידע. בהחלט. זה משמש לא רק היסטוריונים, זה אמור לשמש את כולם. זה יהיה מאגר מידע פתוח? לא, לכל אוכלוסיות היעד. זאת אומרת, גם כן אמור לשמש לעידוד התיירות, להגברת השימוש בסרטים. זאת אומרת, היום זה ליצור הרבה תעסוקה והרבה פעילות כלכלית. זאת אומרת, אנחנו בחברה של שירותים וחברה של מידע. זה אומר שכמשימה של יצירת תעסוקה, יש אפשרויות רבות בתחום של יצירת מולטימדיה, משחקים, סרטים, ספרים, חוויות למיניהם, באמצעות העמדת כל המורשת התרבותית והמדעית, לא רק תרבותית, כן, הפרויקט האירופאי הוא כולל גם כן מדע. אז היום זה להוביל תהליך כזה, איפה אתה לוקח את היצירות תרבות, לוקח את היצירה המדעית, מקל על הגישה אליה, ואתה מגביר את פעילות כלכלית מסביב. למשל, עכשיו המכרז הפתוח כרגע של הנציבות האירופאית, הוא בעיקר, זה נקרא CAP, Competitiveness Innovation Program, שמיועד ליצור כלכלה, פעילות כלכלית על בסיס זה. ישראל, אגב, במצב נהדר כדי לנצל, זאת אומרת, רק יש לנו יותר מוחות מאשר משאבי טבע. לא רק מוחות, יש לנו, אנחנו בצומת של שלוש ציוויליזציות, האסלאמית, הנוצרית והיהודית. זאת אומרת, אנחנו יכולים ביצירה תרבותית מחודשת
להציע לעולם. ירושלים זה נכס אדיר מבחינת יצירה, זאת אומרת, לא רק בעובדה שתיירים באים הנה פיזית, אבל האפשרות לשווק להם את ירושלים גם כן האסלאמית, גם הנוצרית וגם היהודית באמצעות סרטים, חוויות מולטימדיה, ספרים, תמונות וכן הלאה. עכשיו, זה בהחלט דורש את ההיבט הזה של סטנדרטים, הסכמות, בקרת איכות, דוגמאות של עשייה טובה, זאת אומרת, כל האלמנטים התשתיתיים האלו שיכולים לתמוך בתהליך כזה. אז בעצם הדברים האלה, הכל הופך להיות תקנים פתוחים, ומשמשים עוד אנשים בתעשייה מסביב, אני מתאר לעצמי, גם במקומות לא ממשלתיים, לא פתוחים, אבל פשוט לפחות שיהיה סטנדרט. מקבלים גם פידבק חזרה פנימה מסטנדרטים שנלקחו, הורחבו, מומשו בצורה יותר טובה, והמערכת מרוויחה מזה חזרה, או שזה הכל הולך מפנימה החוצה בינתיים? תראה, כל התהליך של סטנדרטיזציה זה תהליך פוליטי, זאת אומרת, יש כוחות, אגב, זה אחד מהאפיינים של העבודה האירופאית, זה לזהות אינטרסים ולשים אותם על השולחן כאינטרסים פוליטיים לגיטימיים. זאת אומרת, המוצאים לאור נלחמים על חלקם ומנסים לשמור את אחיזתם בנכסים האינטלקטואליים. מצד שני, הממשלות או הגורמים שרוצים לפתוח את השווקים, רוצים לעשות יותר פתיחות, יוצרים דיאלוג, גם כן בכל האינטרסנטים, ייצוג של אינטרסים ציבוריים כלליים, ייצוג של אינטרסים של קיימים, ומנסים לקדם דברים הלאה. בעיקר בגישה של פתיחת שווקים והורדת חסמים. למשל, יש כל הנושא של מידע ממשלתי, שזה אוצר עצום ליצירה מחודשת. זאת אומרת, פה בארץ הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה משווקת. בזמנו, כדי לקבל טבלה ממשרד האוצר, כדי לדעת כמה מגיע לך כיועץ, היית צריך לשלם 25 שקל עבור דף. כיום העסק נמצא על הרשת ואתה מוריד לבד. כן? עכשיו, יש הנחיה אירופאית ברורה, כן? שלא לעשות מונופולים של מידע ממשלתי, לתת הזדמנות שווה של אגרגייטורס ושל משווקים משנים, לקבל את המידע הזה, לשלם מה שצריך לשלם, אבל לא לתת עדיפות לאותו ספק שמקורב לאותו פקיד שנותן לו את המידע והוא משווק אותה למרות שהיא נוצרה עם המיסים של כולנו. אז יש הנחיה ברורה של הנציבות האירופאית בנושא של מידע ממשלתי, שיש לו השלכות לחינוך, זה משהו שמתכוונים לאמץ בארץ? יש דיבורים על זה? ישראל עדיין היא לא חברה, זאת אומרת, עד שלא נגמור. לא, אנחנו אוהבים לאמץ סטנדרטים אירופאיים. כן, בסדר, אבל הנחיה, למשל, אני מפרסם כל שנה דוח על דיגיטציה בישראל. כחלק מההנחיה של הנציבות, לפרסם דוח שעוקב. עכשיו, אני עושה את זה בצורה וולונטרית, זאת אומרת, אני לא מחויב לעשות את זה, גופים אירופאים מחויבים לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה כיוון שהכלי הזה של פרסום הדוח השנתי, הוא יכול לקדם את העשייה בארץ, אבל זה לא, ההנחיות של הנציבות לא מחייבות אותנו. זה יוצר קושי, כיוון שאתה צריך לעשות את זה, את הלובינג ואת הדחיפה מלמטה.